מה לדעתי התפקיד של מעצב אופנה בעידן של היום? אני חושבת שהמעצב היום נורא חשוב שתהיה לו איזושהי אג'נדה, איזושהי אמירה חברתית, סביבתית, חיובית לגבי הדברים שהוא יוצר. הבגד לא צריך להיות רק יפה. אנשים באמת רוצים שהאישיות שלהם תצא החוצה. אני נטלי צור, אני בת 29, מתל אביב, מעצבת אופנה בתחום הקיימות. אחרי שאתה מגלה את כל האימפקט הרע על הסביבה, כמה התעשייה הזאת היא מזהמת, קשה לך לחזור אחורה ולעצב דברים בשיטה רגילה. אז שם בעצם הייתה הנקודה שהבנתי, אוקיי, הכף רגל שלי כמעצבת תדרוך בתחום הקיימות. הבנתי את החשיבות של זה, עד כמה באמת אופנה מקיימת, אתית, כמה היא משפיעה על הצרכן, גם על הסביבה, גם על התחושות שלנו כלפי הבגדים. לקולקציה האחרונה שלי שאבתי את ההשראות מתוך המחקר המעמיק על תהליך הייצור של בגד. אחד הרגעים היותר נחשקים באקט הרכישה של הבגד זה בעצם לקבל את האריזה על הידיים ולחוש באריזה, אבל מצד שני הוא גם אחד הדברים היותר מזהמים בתעשייה, והיה לי נורא חשוב לראות איך אני באמת ממזגת בין הבגד לאריזה והופכת אותם להרבה יותר מקיימים והרבה יותר טובים לנו כצרכנים. אחד הדברים שהיו לי מאוד חשובים זה להוציא את התווית הכל כך קטנה ופצפונת החוצה, כי היא התעודת זהות של הבגד בסופו של דבר, והדברים הכי חשובים כתובים בה. החזון שלי הוא קודם כל לראות עתיד טוב יותר בתעשיית האופנה, לגרום לאנשים שרוכשים את הבגדים שלי לקבל איזשהו ערך מוסף דרך הבגדים, לקבל איזשהו ידע יותר נרחב לגבי מי עשה את הבגדים שלך, מאיזה חומרי גלם הם עשויים, ומאיפה הם הגיעו. אני חושבת שזה משהו מאוד מאוד חשוב. השקיפות שהצרכן מקבל בזה שהוא רוכש בגד עם אימפקט חיובי על הסביבה, הוא ירגיש שהוא עושה משהו טוב לעולם.